כתוב אני לא אספיק את זה בגלל הזמן, יש לי רק 6-7 דקות. אבל כתוב שבזמן הגלות, עם ישראל נקרא, אנחנו בגירושים. בגירושים של כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא, זה גירושים. ובפשעיכם, אומר הנביא, שולחה עמכם. יש פה איזשהו... אז כמה דברים שקשורים על סף גירושים. לא שייך לכם, אפילו משל לא היה, אבל סתם, חיפשתי תאריך בשנה שאני יכול לדבר על זה, אז תמחלו לי, כן. אישה שבעלה התנה עם הקודם הנישואים, שאימא שלו תגור בבית שלהם ביחד, והיא הסכימה. כעת היא לא יכולה לסבול את העניין, זה מציק לה, והיא תובעת גירושין על זה. האם יש עילה לגירושין על פי ההלכה על מקרה כזה? התשובה היא יש ויש. אפילו שהיא הסכימה. למה שתקפה גירושין, שפשוט הבעל יוציא את האימא שלו? כן, נו בסדר, הוא לא רוצה. הוא לא רשאי לקוף אותה על דבר כזה, ואפילו אם היא הסכימה במפורש, אבל מה כן? יש לו זכות. הוא יכול לסדר לה מדור בפני עצמו, שלא יפריע לה. אבל זה שאימא שלה נמצאת, זה בעיה. אם... מה? מה זה הפוך? אימא שלה, אימא שלה, אימא שלה. לא, זה כבר פחות בעייתי. זה פחות בעייתי. מה אומרים להורים, על פי ההלכה עכשיו, מה אומרים להורים שמתערבים בתוך חיי זוג? מה אומרים להם על פי ההלכה? אומרים להם שרב חיים פלאצ'י כותב שהוא מעולם לא ראה הורים כאלו שיצאו נקיים, לא בדיני אדם ולא בדיני שמיים. וכל הפוסקים מצטטים אותו להלכה. נקיים? בשן ועין. אנשים שמתערבים לילדים שלהם בנישואים וגורמים להפך שלום בית, בשטח מקבלים בעולם הזה ובעולם הבא מנה. צריך לקחת את זה בחשבון. לא טוב, באמת לא טוב. בעל שואל. אשתי פתחה תיק גירושין. אני כועס עליה. אבל אני מוכן לנסות שלום בית. מי צריך להציע את זה, את השלום בית? היא חצופה שפתחה תיק קודם שתסגור אותו, ואז נדבר על שלום בית. או שהתורה אומרת שאני צריך לעשות את הדבר הזה. יש איזו תשובת הרשב"א. הרשב"א אומר שהטבע של האישה שהיא מתביישת ולא היא פונה לענייני שלום בית. ולכן ניסיון שלום בית מוטל על האיש ולא על האישה, ולכן שלחתי אותו לנסות לרצות אותה לשלום בית ולא לצפות שהיא תסיר את המניעים, כי לפעמים המניעים, וזה דרך אגב, הרבה דיינים אומרים את זה, הרבה פעמים המניעים שכאילו האישה עשתה ולקחה עורך דין ועשתה וזה והיא לוחמת, אבל זה נובע מאיזה שהם פחדים וחוסר חוסר יכולת נפשית לקום ולעשות את הדבר בכוח עצמה. זה עבד, כן. נקודה נוספת. אדם שהוזמן לבית הדין, סיפורים כאלה ראיתי גם בדרך כלל בממונות, כיוון שהם באים בגלל שהם רוצים בירור, הם באים לבוררות, אז הם מדברים. אבל הרבה פעמים, גם בבוררות, הדיינים מתחילים לשאול שאלות, ואתה התחייבת לספק את כל האינפורמציה, ואתה רואה שזה לא לטובתך, אתה מתחיל לשתוק, להעלים מידע. בבית הדין הרבני, בענייני גיטין, זה קיים באחוזים הרבה יותר גבוהים, משום שהוא בא לשם לא בגלל שהוא רצה לבוא, הוא נקרא לשם, הוא זמן לשם, בכוח. ואז האדם מחליט, או הוא או היא, לא לדבר. איך ההלכה מתייחסת לבעל דין שלא מדבר? תשובה, עומד הדעת. הדיין, יש לו זכות לקלוט מהשתיקה האם הוא רמאי. ואם הוא קלט, הוא יכול למצות את חומר הדין איתו, בלי שהוא יפתח את הפה, על החשד, שאני חושד שאתה ככה.
דוגמה לדבר... זה, יוד שמה, אם אתה שותק, אני יכול לתת לך בראש עד הסוף. יכול להגיד לו את זה. דוגמה לדבר, אישה שבעלה לקח הקלטות, הצליח להוציא ציטוטים שלא כחוק, כידוע, משיחות, טלפון, רבויות וכולו, דברים לא טובים. ועלו על זה, ההקלטות קיימות, אם היא תאשר